Ah, sabi ko, ah, ala, samsag ako. Yo, mas minuti load party. Me. Rana. Ay. Teka, rama, bese pa ko sa'yo. Yo, hindi saan sakik! נועם כהן הסיר את ההודעות שהוא רשם. איזה פרזונה הפילו אותי. זה כיף, זה כיף. כמה קרים אני שומע, אתם לא מבינים. עידן, אתה בסרט גולד. אני מה? שקט, שקט, אל תספר לתום. שהוא יהיה מופתע שהוא עם פסקל. אה, סוליד גול. יבן. איזה טומטם. בוא לגריסים. עד גריסים, אתה דפוק תגיד לי? בוא סולטי, בוא סולטי, הכינו הכי טוב. אין הרבה, אין הרבה בנוץ, בלגנים. אבל זה יקרה! שקט, לא יצוק בן. בוא תתמודד עם זה. עכשיו בן, עכשיו בן, לא רק שבן לא רוצה לחרבן, הוא גם לא ימצא נשק והוא ימות. אם זה קורה לחרבן. וואו, גם אני צריך לרוץ. הוא יחרבן במכנסיים. האמת היא אין לי כזה קאקי, יש לי קאקי שאם אני יושב הוא פשוט נשאר בפנים. טוב, וגם אם הוא על קאקי. לא, זה לא קאקי מציק, זה קאקי רגיל קאקי. בן לא מבין את ההגדרה, בן שומע קאקי, אצל בן קאקי זה... זה באיזה טון! בן, בן היה מת ל... אם לבן יהיה מלא כסף, הוא יפתח קולנוע שהמושבים יהיו שירותים. יואו, איזה חכם זה, ועם מרוחדים כאלה. למרות שאיזה בטוח, אם מישהו בא להם... האמת זה גאוני. אני לא שקט, האמת זה גאוני. גאוני. כן, אבל תחשוב על זה ככה, תחשוב על זה ככה שאתה מחרבן ותוציא אותך קצת על הליפוד. כאילו פאקינג, אתה אומר לעצמך אין לי זין. עצי לא, אז טוב. אין לי מה לעשות. אין לי רונה, אני חושב לזה. לבחור בחור טוב, לא היה לו נשק. איזה קאטלה פתחנו עליו, מסכן. מה הוא שווה, הבחור טוב הזה? ארבע צופים. חמש צופים, שלום לצופים. שלום, שלום צופים. בדיוק שיחקתם שיחה מאוד מאוד מעניינת על... קאקי. או המילים שלי עברית חרה. עדכון למי שהיה פה לפני, ולא, אמרתי שאם יש עשר צופים... אייל שאיתנו עכשיו במשחק, לאינריטה קוראים לו. חבר'ה, אם אתם אוהבים לחרבן, תרשמו את סוג הקאקי שאתם אוהבים, תתנו בלייק. בקיצר אייל... הבנתי בפעם הראשונה, אני צריך את השכל. עשר. רק איזה דרגה בצ'אג'אג. לא צריך את הצ'אג'אג שלך. אם אתם חברים מכירים את זה שאתם משלשלים... טוב, די, אני אפסיק. די. זה על גבול ההטרדה מינית. איזה גניבה, בן! אה? אני חושב על המילים פעמיים. אה, יש מישהו בתוך הבית. בתוך הבית גם יש מישהו. ג'ון וויק. הנה, הוא נפל פה. יש עוד אחד נראה לי. נהיה טו בול של תום. אם יש פה צופים רוסים... איי, איי, איי. כולה הרבה צופים, עידן. אה? רגע. או, מצאתי איך קוראים לזה, את הבור. או, יורים בי, ידעתי שיש פה עוד מישהו. איזה נגר הוא. באמת? הוא לא יבד. איך קוראים למשתמש שלי? טומיק, שאתה... הנה, ככה, תעצור את הלייב. הנה, זה אני. תעצור את הלייב, תראה את זה עושה. אין לך משהו! 60! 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 60
אנשים אמר. אנשים משישים. תביא טילים! מה אתה אומר? מה אתה אומר? אנשים בשישים? וואל, זה קקי וטילים. כך, האלה. בן לך, הוא בן על הכיסא, מקסימום תנקה אחר כך. איפה? איזה שקט היה פתאום? בשישים. מה שאני מצפה ממך גם בתור מוד, כל פעם כשיש לייב, להשתדל להתחבר. לא חייב כל פעם יש לך סידורים, לא יודע מה קרה כלום. אבל כשאתה רואה את זה כדי לשתף את החברים. טוב. איפה שקראתי ב-RPG הוא לומד. להגיד שיש לייב. היה נשק נאו, לא. כשאתה רואה מישהו שעושה בעיות, תן לו מיוט כמה פעמים. אם הוא לא מקשיב... ככה לפנים. אם הוא לא מקשיב, תן לו מיוט ו... גם אחרי זה לא מקשיב, אתה יכול... טון. תמשיך את המיוטים ובסוף. וטון, תגידו לאיפה. תשתדל שלא לעשות את זה, בוא כך. טון, מה אתה חופר לו על זה? נראה לך שהוא לא יודע להיות מוד. אני לא יודע. אם אתה לא חבר שלך אמיתי... כל מקום! בן אדם מולי. בונה, בונה, בונה. אמא. וואי, בן, מה את כל הקשיב? אך, ג'ון וויק הוריד אותי, נודר נדל. הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא מעל, מתחתי, כאילו, פשוט מעל, הנה, טוב, אתה עליי נרגע. אז בוא תטיל אותי. שנייה, תן לי לעשות קודם לוט, עידן. תן לי להירגע קצת מהקרב הקשה הזה. יתם בלני לוט בכלל, יש לי... תן לי להירגע טון על זה. כן, בוא. תל חייל. בואו תציל אותי, לומן עם 76 HP. תן לי לחשוב על זה, עידן. תודה רבה. תודה רבה, תום. וואו, תום, איזה חלך. איך ידעו אותך ולא אותי? איך הם פגעו בך? צופה נשתו. בוא נראה, אני אשאיר אותך עכשיו. אני לא רואה את ההצעה. פשוט, תנסה לשלוח. מי זה היה? אין לי מושג. סטיפלר. לא רואה את ההצעת חברים? נראה איזה מריטל. בן, אתה רוצה לעוף גבוה בשמיים? תראה על הרצפה עם ה... בן, אין פה מה נראה לי. טוב, אל תעשה את זה, אתה סמוד. בן, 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 בן. אני יורם בכי, רגע. אל תירה בואי, אל תש לו ליד הראש הכדור. נוק. היי, תום, אתה חמור, אה? אני אבדוק. עכשיו אני באמצע פשוט. אז תום, עזון, עזון, עזון! יש לי לנשפט, שתיים. בואי, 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 בואי. גם לתום יש לנשפט, תעלו עם תום. אין לי לנשפט. שמתי. רוץ אותם, בן. טוב. נייס. מה זה הרעש הזה שאני שומע? אתם גם שומעים את הרעש הזה? איזה רעש? טוב, אתה פאק טום שאני שומע. איזה רעש? סד עליי! אפה, אני רואה. אוקיי, מולי. גילה רעש! רואה. איזה חטיף. בונה, יצאת. הורדת אותו? לא הורדת אותו. אה, הורדת אותו. קיבל נוק. או, תום רוץ. עוד טוב. 99, 8. לנשפד. היי, לנה, גם לנשפד, הג'טפק. כדור חולבת. יאללה, פיקס. פיקס, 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 פיקס. יואו! אייל, כמה זן יש לך, קפצת מעל הטיל. בכל מקרה זה לא עוזר, אתה יודע, זה לא עושה דמיוץ'. אתה דוי שם שאתה בוי שקט. אם היית קופץ עליו, הייתי בוכה. תכף היית מנסה. וואי! כן, אה לא, אתה מודה, אני אצ'פי. רוקץ, תביאו לי רוקץ. איזה אפס שצאתי מולה? לא אין שום. תביא לי רוקץ, בן. לא, יש לו RPG גם, הוא לא יצדוק לו. אני צריך טילים ויש לו RPG. אני מגילה משהו. ובן יותר טוב ממך עם RPG, ראיתי סרטון של בן עם RPG.
הנה נועם, אקספט. איזה סרטון ראית שלי עם RPG? בן. יא טמבל, בסרטון שלך שניצחת גם כן ב-only gold הזה. אני רואה אנשים ב-300. סתם כדאי של בואו. וואי, אנשים ב-300. פגעתי? תמשיכו לראות. נוסע אליהם. עוד אחד. מת, טוב. מקדימה, בן, מאחוריך, בן. מאחורה. עדי חילים. הוא זה לבול. בואו אותי. וואל. עוד לאנש פדי על מה, השתגעתם, אה? היה, ו... לאחרון זה היה. גם איתו לא מגיע. הנה הוא, בן אדם, תרוק אותו, אייל. אם תרוק אותו, אם תרוק אותו שהוא באוויר. אומרים לו כל כך בחיים. כמה יש פה אתה לא? Nearly exploded. הנה עוד אחד, אייל. פנה. וואי. שיט, לא רוצה לה. לא מגיע. וואי. טוב אתה אייל. מה? טוב אייל. עוד אחד. אני מנסה להרוג אותו. הרוג אחד השני, בסדר. רציתי להשיג את רגע. קח לו. אין לי רוב בדיוק. יורים עלינו מחוץ לגבול. הוא מת, מה שתחוץ. אני חייב טילים, שתי טילים אחרונים, בבקשה. אני עם שלוש, אני לא ניסה, אני גם עם שלוש, גם אני לא. למה צחקת מקודם? כי בין לקח את השולגן שהיה פה. אין לי טילים. יורים מהצד, ב-74 כזה. עליכם יורים, לא יורים עליכם, למה אתם יורים בו? תנו לו, הוא לא נחמד. יורה עליי. הורדתי אותו. הם אחרים. גם מאחורה יורידי, 233. אם לא אני הייתי, לא הייתם נצחים. הורדתי שם אחד. אז תום, היום מצאתי בית פוד. לא, אתה לא צריך למחור, אתה צריך סבבה. וואי, זה אפס, אני עם סנייפר היום. שערמוד. אוריד שם. אם אני אראה שאתה בלייב עם פעים, אתה תקרח מאוד. אוריד שם. אתה באמת פעיל. אייל, במים, אתה יכול להוריד אותו. הם אלן שפדים אלינו. אני אראה שאתה מביא אנשים. מי? מתחיל למים. פעיל. נמצא פה הרבה. אייל, מאחורה. אני שומע דבק. בכיף, אין שום. בינתיים עדיף. וואו! לא לתת מאוד לכולם. אבל בהמשך, אם אני נראה שאתה באמת נמצא כאן. וואו, אחי, אני קטלן היום בסנייפים. אין שום בעיה. קטלן היום. וואו, איזה חיים אני בסנייפים. טוב מאוד אם אתם יכולים לפרסם את הלייב, להגיד לאנשים. מה, הפסידי לו פיש! כן, אפשרי. עוד אחד. מה, איזה פסידי? לא, בן, למעלה קצת. גם לו, וואו. טוב מאוד. 14 אנשים, 2 מהם מאחורינו. מה לטילים הייתם מפחדים מטילים? אני אראה להרגו אותם, כי היה להם מישהו. בן, אתה עובר בהם? מת. מה? הוא ימות מהסופה, אוי, בגלל הרגליים בדיוק מישהו נופל את הסופה. איזשהו נופל מהסופה ברגליים ברגליים. מת. את העבודה כרגע. אחד מת. Just stay calm. No, הוא מת שם? לא, מה נראה לי? הוא
נראה לי. בן, לאן אתה יורה, אחי? אין לו אנשים! עידן, זה השיח. בואו, זה פגיעה! אני רואה אותם. וואי, כדורים לסקאב, אני על כדור אחד. אני בוא, אני אביא לך. יתום יש איזה 300, אני יכול לראות. לא. יש מישהו בשביל... בוקח, בן. אחד על ההר, רחוק. בן, בוקח. בן. טוב! וואו. בן ניצח פה גם פעם שעברה, אז יש מצב שיש לו פה מזל. זה, בקיפה זה יותר קל, יש שם גדלים. כאילו, יש שם, אני רואה. נו, טילי, מישהו... וואו, איזה רק ימי! היידו. הוא מקרי מנאו. אין לי בזבוז של ג'טפק, תום, אני לא מאמין. פגעי בישהו 30, פחות 30? טוב, אתה תום. גם מהצד יורים בכם, רק שידעו, אתה צפון. אני רוצה את הסנטר. תעסיק אתה עם הסנטר, אם אתה תום. תעזרו לאייל, דחוף תעזרו לאייל. הוא לא רצח. טוב אייל! מאחורינו! איפה שהקרייט? דקה, תום! הורידו אותי! למה אתם לא באים לעזור? אתה צועק, תבואו ואתה מצפה שהשאר יבואו. אייל לא הוא ואייל לא הוא רצח. אם אתם עושים את זה באמת 500 שקל. וואי בן עם 12 קילים, תראו אותו. לא, אני לא פרו עם וולט. לא פרו בכלל. אבל למען האמת אני משחק יותר טוב בכללי. אתה עדיין בלייב? קורא את הצ'אט ועניינים כאלה. עכשיו יש לי יותר זמן לקרוא ולהתרכז פחות במשחק, אז אם יש לכם שאלות שלא עכשיו. אבל לא בעיקרון, אני לא פרו עם וולט. תודה אבל... לאן? אוקיי, אני אשתפר. אני לא מחובר כרגע כי אני, נו, באמצע משחק, יכול להיות שאתה משחק... זה יראה לך שאני מחובר, בכל מקרה אני לא יכול לשחק כל כך עכשיו כי אני חושב שאני מחובר. טוב מאוד. בן שפלוטר קילי, מי מלא. אתם רואים? זה פרו. סטיפלר רייפר. זה שחקן. וואו, בן איזה סנייפ. סטיפלר חיפר. אהה. אני פוקר אלוהים. איזה שחקן. איפה הוא? טוב, בן. וואו. מהלכם. אתה יכול, אתה יכול, אתה יכול. אימא, איזה קילים רצים פה, אתה פאק. איפה אחון? מה? הנה, בן, משמאלך? כן, שם, ממש פה. מהי? זה רק הוא. סס. לא עם הסנייפר, בן, בן, זה לא שגור. טוב מאוד. אפס כדורים, אחי. היה עליי. נראה לי. אוי, קרימינל. מה, הוא מסתלבט? יוס! אני עשר גילים, בן 15 גילים. שבע צופים בדיוק עלו לי הצופים, זה שחקן 15 גילים.